היי, שלום לכם. אני רוצה לספר לכם על הקמת האקדמיה למצוינות בשירות בשיתוף בראבו ובידיאו. האקדמיה תתבסס על הידע והניסיון הרב שצברנו אנחנו ב-BDO ועל צוות של מרצים ומנחים מובילים בתחומם. חשיבות שירות הלקוחות רק הולכת ומתעצמת. תקופת הקורונה אפילו חידדה את הקריטיות של הנושא. על אתגר העבודה היברידית מהבית, הצעת אימוץ הדיגיטל, קושי הגיוס ושימור עובדים, כל אלה מחזקים את הצורך במקצוענות בשירות. פתחנו כבר את ההרשמה לשני קורסים מעשיים ראשונים. אחד, קורס הכשרת מנהלי צוותים. השני, קורס ניהול משמרת במוקד. ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו, נשמח לראותכם ונשמח לדבר איתכם.